ברוך השם. איך הולך לך, יגאל? הנה, אנחנו הופכים את הקבבים, את הקציצות. תראה לי בבקשה. הנה, אתה... יופי, יופי. זה הקציצות, זה הסטייקים, זה העוף. יופי. זה הקציצות מיוחדות. מתי, מה קורה? יושנת? הטילדה הזאת יושנת. כולם חיים. איפה יהיה? הנה, אנחנו לשירותים יבואו. אוקיי. אז אנחנו מכינים... מכינים, עוד מעט מוכן. והשולחן מוכן שם, ברוך שם. יש לך חריף, יש לך מיונס. קצת.